יש לי כאן לוח זמנים, שעות עבודה, יום, תאריך, משעה ועד שעה, ואני רוצה לעשות סך הכל חישוב שעות ליום. שעה אנחנו מקלידים עם נקודותיים, בסדר? 9 נקודותיים בשיפט ופייסט סופית 0 0 עד 1. כמה שעות עבודה יש לי מ-9 עד 1? איך אני מחשבת? 4 שעות. שווה 4 שעות. איך אני מחשבת? כן. פחות? מצוין. 4 שעות. אבל יש לך לי לא מוכן מה. עושים את זה פחות? רגע, את לא יכולה לגרור פה? בטח שכן. אותו דבר, עומדת על E4 אז איך נקבע חישב לך? וגוררת. לא, הכוונה לגרור מ-9 עד 1. לא. אז בחיבור חיבור כפל זה אין ברירה. לא, הגריעה, כאן את מבקשת לדעת כמה זה D פחות C. ואת כל פעם כאן, את גוררת כאן מהפינה כדי לקבל תשובה לכולם. עכשיו אני לא עוצרת בשבת, אני ממשיכה הלאה, נכון? למה כאן יש לי 0 0? כי אין שעות. בואו נעתיק, אני אסמן ראשון עד שישי, אלחץ על העתק, קליק פה ביום ראשון, ומה אני אקליק? נכון, ועכשיו יהיו לי שעות? יהיו לי שעות? למה לא? אני רוצה להעתיק את המשמרות משבוע אחד לשבוע השני. בסדר? העתקתי והדבקתי, ובשבת אין לי עבודה, ובשבת יש לי 0 0 ו-0 0. בסדר? אני אצבע את זה בצהוב. אני עכשיו רוצה לחשב 4 שעות כפול 35 שקלים. האם אני יכולה לחשב שעה כפול כסף? האם אני יכולה לחשב שעה 4 שעות כפול כסף? כן, 35 כפול 4 טובה. בוא ננסה. שווה? 35. לא, שווה E4. כן. כפול 30. כפול? 35. כפול? F4. איך עשית שורה באמצע? הוספתי, עמדתי על העמודה, קליק ימין, הוסף. כן, מה קיבלתי? מה זה 20? מה זה? אני לא יודעת. לא קיבלתי תוצאה. אני לא יכולה... בסדר. איך אני יכולה לחשב 4 ו-30 כפול 35 שקלים? בדיוק. אני צריכה לקחת את השעה, ולהפוך אותה שעה למספר. אני צריכה לקחת את השעה ולהפוך אותה למספר. אם יש לי 4 כשעה, מה זה יהיה כמספר? 4. מה יהיה לי 4 ו-30? 4.5. מה יהיה לי 4.25? 4.15? 4.25. רבע מ-60 או רבע מ-100? איך אני הופכת שעה למספר? אני מתחילה בשווה. השעה כפול מספר השעות ביממה. כפול 24. ואת כל העמודה אני רוצה כמספר. ואז קיבלתי 4. עכשיו אני ממשיכה וגוררת עד הסוף. אז 2 ו10 זה 2.17. ואם אני אשנה כאן, בואו נראה, מ8 עד 10 ו-15, בסדר? רבע שעה זה 25 מתוך 100. זה רבע מ-60, זה 15, וזה רבע מתוך 100. עכשיו אני יכולה לחשב, את העמודה הזו אני כבר לא צריכה, עכשיו אני יכולה לחשב 4 כפול 35. שווה? יפה? שווה? G4. כן? כפול? F4. שתי העמודות האלו, מה הם?
כסף, כן, כן. מטבע. ואני מורידה את האפסים. את זו אני יכולה להמשיך ולגרור? עד הסוף. ולמה קיבלתי 0? נכון, כי אין לי עלות לשעה. רגע, לא רציתי 2 בהצהרה. כאן, שיניתי ל-2.25. לשעה. נכון. אני יכולה עכשיו לעדכן את כל העלות לשעה, ואז יהיה לי. אבל אם העלות לשעה משתנה לי עכשיו ל-36 שקלים, אז אני צריכה לשנות את כל G4 עד G17. במקום זה, אני יכולה למחוק את G בכלל. בסדר? אני מוחקת את G בכלל. לוקחת לי כאן בצד תא עזר, שאני כותבת בו 35 שקלים. בסדר? זה כמה כסף לשעה. ואני יכולה לקבע את התא הזה, זאת אומרת, להגיד לו, אתה שווה ל-F4 כפול N3, נכון? והנה הוא נותן לי 140. כשאני בפונקציה לפני N3, אתם רואים? F4 כפול N3, לפני N3, אני אקליק על F4, ואז אני אקבל סימן של דולר לפני שם העמודה N, ולפני מספר השורה 3, הוא יקבע לי את התא. הוא ישאיר לי תא אחד שהוא קבוע. עכשיו אני אמשיך ואגרור על הכל, והוא יחשב לי לפי 35 שקלים לשעה. אם כאן אני אחליט שפתאום הוא מקבל 100 שקל לשעה, הכל יתעדכן לי בהתאם. כי הוא הלך ועשה לא כפול 35 בתא, אלא כפול ה-N3, שהשארתי אותו כקבוע בזכות ה-F4 והסימן של הדולר. בסדר? הדולר